אין דרך מנומסת לומר את זה. בחודש, חודשיים האחרונים התחיל ממש מצעד של איוולת של משלוחים. מה הכוונה מצעד איוולת? כאילו כל מיני מסעדנים או אנשים חשבו שהתחלנו להשתעמם וחשבו שאולי אנחנו יכולים להמציא דברים מעניינים והתחילו להציף אותנו בכל מיני דברים שעל הנייר לפחות נראים מזויים. אז כמובן כמו תמיד יש מקום של כבוד לאייל שני שעשה מעשה שלא מתקבל שוב פעם על הדעת השפויה, אבל אני כבר לא יודע, אנחנו תכף נבדוק, וזה במזנון שדוחפים לך פסטה של סבתא עם הרבה סיפורי סבתא לתוך פיטה, שזה אתם יודעים בצק עם בצק, אבל הוא לא לבד, הוא לפחות לא עושה את זה בגלל איזה טרנד של צמחונות או טבעונות, אבל יש אחרים שנותנים פיתות רגילות לחלוטין או עם כל מיני טוויסטים אבל רוצים להתחשב בצמחונים, וגם אז הם מגיעים לכל מיני מקומות אפס מוזרים. אז מצד האיוולת שלי פה עכשיו, אולי גם יהיו הפתעות, אני נשבע לכם, ראש פתוח, פתוח. נתחיל עם פיתת רחוב. רק נאמר שכל המשלוחים, צריך להוסיף, כי אצל אייל שני אתה חייב להשלים ל-50, מקום אחר ל-60, וגם אם אני מקבל פיתה מאוד מאוד נחמדה עם בטטה מדורה, עדיין אני לא משלם את ה-24 שקלים, אני צריך פה, הייתי צריך להשלים לכמעט 60 שקלים, ואז תוסיף על זה עוד משלוח ופית. מעניין אותנו, בואו נראה מה קורה פה. טוב, אז במהלך ההזמנה של הפיטה המוזרה הזאת שממולאת בבטטה, שוב פעם פחמימה עם פחמימה, נתנו המון אפשרויות להוסיף מיליון דברים. מרוב בהלה מזה שאני אוכל רק בטטה עם פיטה, הוספתי המון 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 ויים שם בהזמנה. בואו נראה מה קורה פה. טוב, מה אנחנו נבדוק? סגרו לי אותה פה עם, כאילו שלא יתבזבז כלום, לא כמו אצל שני, שגם זה דרך אגב עלה שם כסף, תכף תבינו למה. נאלצתי להשלים את הסום, אז לקחתי את השורות האלה, whatever. נעימה למגע, לא מטפטפת, האמת שהיא ממש הגיעה עכשיו, כמו כל שאר הדברים. יש פה ריח של טחינה, ובעיקר אנחנו רואים את הבטטה. הזוי, לא? אבל גם איך שלא מסתכלים על זה, גם אם אני משלם את כל התוספות, עדיין זאת הפיטה הכי זולה. בוא נגיד זאת כך, אני מרגיש פחות מרומה כשאני משלם מעט על פיטה שהעלות האמיתית שלה כמה היא? 3 שקלים? אז עדיף לשלם 24. טוב, אני מורח את הזמן בכוונה, פשוט לא בא לי לטעום את זה. מה זה פלפל חריף תקוע הלאה למעלה? מרוב כל הווים שם, גם סימנתי את זה, אבל חבר'ה הגזמתם, וואי, עשיתי לכם משהו רע, לא מספיק שאני אוכל בטטה. אנחנו נאלץ לעצור את שידורנו בזה הרגע. יש פטנט שלימדו אותי, נשבע לכם, אני הולך לבדוק אותו עכשיו. יריב מבית תאילנדי אמר לי שאם אתה חוטף מכה מטורפת של חריפות בתוך הפה, תאכל כפית סוכר. טוב, סוכר חום זה הדבר היחידי שמצאתי, מה אני אעשה? אתם לא מבינים איזו בעירה. לא עוזר בכלל, אולי בגלל שזה סוכר חום, אני מצטער, אין לי סוכר לבן, אני לא משתמש לך בסוכר. טוב, אנחנו מאוששים, הגענו לפיטה השנייה, כאמור, טיקה פיקה של טנדורי. באמת, יש המון פיתות לבחירה עם קבב, עם עוף, עם בשר טחון, עם דג, עם טופו. אני לקחתי את האלו טיקה, רגע, מה קיבלתי פה? שזה פיתה עם כופתאות תפוחי אדמה הודיו. מה זה הפתיחה המאתגרת הזאת? תודה רבה. והנה אנחנו מקבלים את ה... גם היא חמימה ונעימה וריחנית. ו... כן, עמוסה לנו בתפוחי אדמה.
אתם רואים? מדורה גם מן הסתם. טוב, דבר ראשון, עם כל הכבוד להודו, זה לא אצלי בצלחת. גם אתה לא? תיאבון. זה הולך להישמע מאוד מוזר מה שאני הולך לומר, אבל בינתיים זאת פיתה... שוב פעם, זה מוזר לאכול תפוחי אדמה בתוך פיתה, הרי אם אני צמחוני נגיד, ובא לי להתפרע עם פיתה בלי בשר, במצעד העיוולת בינתיים, מתוך שתיים, היא במקום האחרון, שזה אומר מקום טוב, במדד גלבוע הכוונה. אבל אנחנו לא נסתם, ממש לא. כי אנחנו מגיעים לגולת הכותרת. בלי הרבה דיבורים, בואו נעבור אל אייל שני. אין ספק ששני הוא אחד השפים המוכרים והידועים בישראל. כבר מזמן הפיתות שלו הפכו לשם דבר, וגם עליו עשיתי ביקורות, חלקן עם נסתרת. 32 שקל לפיתה אחת. מה חשבתם, שאנחנו לא נבדוק את אייל שני? אני לא מדבר כמובן על הכרובית בפיתה, וכל הדברים האלה שכבר הפכו להיות פרה-היסטוריה. הפעם על מנה, הוא קורא לה פיתה בולונז, או כמו שהוא גם מגדיר בתפריט שלו, שאתם מזמינים, זה כמו פסטה של סבתא איטלקייה שנכנסת לתוך פיתה. עכשיו, זה מה שאני אוהב אצל אייל שני. גם כשאתם לא מרגישים, הוא צוחק עליכם, עלינו, כי מה זה אוכל של סבתא, סיפורי סבתא? זה מה שאנחנו מקבלים. כאילו לחם בתוך לחם. לא יודע, ראינו עוד דברים מזויים. בולונז הגיע חם, ממש מרגישים את החום, ומאוד מהר. אחרת זה די היה מדכא. הכל עלה לי 50 שקלים, כי זה המינימום הזמנה, לכן נאלצתי להזמין כל מיני תוספות, או כל הקשקושים האלה, השורות, הנה שאריות הפיתות, אז קיבלתי שורות, וחריף. וטחינה כדי להשלים את זה בכמה שקלים להזמנה. מפיות. טוב, גם 50 שקלים זה לא הגדרה הנכונה, אתם יודעים, אנחנו בסוף אני מחשב את הכל עם המשלוח, 18 שקל, טיפ. קיצור, 50 שקלים זה לא נגמר. היא חמה ולוהטת, שזה אני מאוד אוהב. אני לא מאמין, אתם יודעים את הדבר הזה? יש לי פה מקרוני. בתוך הפיתה, תגידו לי, אי פעם האמנתם שמישהו אוכל לשכנע אתכם לטעום בכלל דבר כזה? אוי, כמה מפתיע, זה לא אל דנטה. וזה חריף ברמות גם. אבל זה הם הזהירו שזה מאוד פיקנטי, אתם רואים גם את הסחוק פה בכל מקום. תקשיבו. זה הולך להיות ביס מאוד מעניין. אחרי שהוא הצליח למכור כרובית בתוך פיתה, גם במחירים די דומים, זה לא באמת מפתיע. כאן דווקא אפילו יש מוצרים יחסית יקרים, כמו הבשר הטחון. מה שגם מצחיק אבל, שסבתא איטלקית הייתה תולה את עצמה בכיכר העיר, או יותר נכון כיכר הכפר, איפה שהייתה מכינה את הפסטה שלה, עם מישהו, לא בגלל הפיתה, הסבתא הייתה מתאבדת על הסחוג, סחוג, מי שם סחוג בפסטה? איזה איטלקי בכלל, איזה סבתא איטלקייה? מהסיר של הסבתא האיטלקייה שמה סחוג על הפסטה? טוב, זה ברור שזה גימיק, וידעתי שזה גימיק, אכלתי את הגימיק, אבל מה שאני חייב לומר, שאכלתי בניו יורק, כמו כל ישראלי שטיילתי שם בצ'לסי, מרקט, הלכתי למזנון האמריקאי, ושם הבשר היה נהדר. באמת, היה בשר מעולה, והיה ממש, הרגשתי value for money. האם שם הוא גם מוכר את הדבר הזה? לא נראה לי. לא יודע בכלל אם הצ'לסי מרקט פתוח, אבל יש לי הרגשה שגם כשהוא ייפתח, אף אחד לא, הוא לא יעז למכור את הדבר הזה שם. מה אני אגיד לכם? אבל החוק הוא מאוד ברור. אם יש מי שקונה,
אז הוא עושה משהו בסדר. אני קניתי רק בגללכם, אתם אשמים. יאללה, עכשיו הציונים. טוב, אכן מצד איוולת, הגענו לשלב הסיכומים, למרות שאתם כבר מבינים פחות או יותר את הכיוון. נשבע לכם, הייתי מת להגיד מילה טובה על הפיתה של אייל שני, אבל לא עובד לי. אז גימיק ברור, והוא מה לעשות שוב במקום אחרון אצלי, אבל הוא מתחרה במצד האיוולת במקום האחרון, גם עם ה... כאילו השארתי לי איזה פה ליד, כמצבה, מצבה קשה למצב החך שלי והחריפות, פיתת רחוב. זה אפילו לא מרגש, אין פה שום חשיבה. אין פה שום חשיבה חוץ מלדחוף משהו לטבעונים צמחונים, שיגידו תודה, יסתרו את הפה וישלמו את ה... 24 שקלים. אבל כאמור, שוב פעם, אנחנו מוסיפים, זה אף פעם לא הסכום הזה. לכן יש לנו מנצחת אחת, שזה הטנדורי, הפיתה של... משפחת טנדורי, הם לא מושלם, ברור שלא, אבל אם כבר רוצים פחממה בתוך פחממה, במסגרת איזה טירוף מערכות כללי, שזה הנגאובר, סמים קשים, פרידה, גירושים, רצון להתאבד, אז מכל השלושה הייתי בוחר אותה, ולכן היא מנצחת במדד גלבוע, אני אתן לה אפילו 7.5, וכל השאר מקום ראשון במצד האיוולת, הם חולקים יחתיו 5 במדד שלנו.